פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויגש. הפרשה עוסקת בהיחשפות של יעקב אבינו אל האחים, אני יוסף, של יוסף אל האחים, אני יוסף, ולאחר שיוסף נחשף אליהם אומר להם יוסף הצדיק, מהר תעלו ליעקב אבינו ותגידו לו שאני חי, ותרדו בכולם לארץ מצרים, כי בינתיים חלפו שתי שנות רעב, ועוד 5 שנים אמור להיות רעב בכל העולם כולו. האחים יורדים, עולים ממצרים לארץ ישראל, ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם, ויגידו לו למור, עוד יוסף חי וכור מושל בכל ארץ מצרים, ויפג ליבו כי לא האמין להם. וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. הזכרנו כבר בעבר שכל מה שיעקב אבינו התעורר כאשר הוא ראה את העגלות, ונזכר שהוא נפרד ממנו בפרשת עגלה ערופה, אז לכן ותחי רוח יעקב אביהם. אומרת התורה פרק מ"ו, וישא ישראל וכל אשר לו, ויבוא באר השבה, ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. למה אלוקי אביו יצחק ולא אלוקי אברהם? אומר כאן רש"י, חייב אדם בכבוד אביו יותר מכבוד זקנו. לפיכך, תלה ביצחק ולא באברהם. אומרת התורה, ויאמר אלוקים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, לשון חיבה. ויאמר הנני, ויאמר אנוכי הקל אלוקי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, ממה פחד יעקב אבינו? אנוכי אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא מרדה מצרימה. אם אתה אומר אל תירא, סימן שהוא פחד. השאלה ממה הוא פחד? וכך שואל גם האור החיים הקדוש את אותה שאלה, מה היה הפחד הגדול שפחד יעקב אבינו? כך הוא שואל. שאלה נוספת שמאיר הרמב"ן, למה דווקא לאלוקי אביו יצחק, מעבר למה שרש"י אומר שחייב אדם מכבוד אביו יותר מכבוד זקנו, שואל הרמב"ן, למה דווקא בכבוד יצחק? אז האור החיים הקדוש עונה תשובה, והתשובה של האור החיים הקדוש בלשונו, צריך לדעת מהו המורא שהיה ליעקב בירידתו למצרים. אם מורא הגלות, מהי כוונת השם באומרו אל תירא, במה מסיר ממנו המורא? אומר האור החיים הקדוש תשובה, כשראה יעקב שיש שבר במצרים, כי שם יסבלו בניו הגלות, לזה כשירד ירה לנפשו, כי יתחיל הגלות ממנו, גם ירא היה השם היקבר שם בארץ הטמאה. אשר על כן נגלה אליו השם ואמר לו, אנוכי ארד עמך, אני אלוקי אביך, נתכוון באמירה זו לומר לו, כי כשם שאביך לא טעם טעם שיעבוד ועינוי, גם אתה אל תירא, הגם שאתה יורד למצרים אתה לא תטעם טעם שיעבוד ועינוי. אז התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא, לא יהיה לך את העינויים, כמו שלאבא שלך לא היה, גם אתה לא תסבול, לא יהיה לך עינויים, זה יתחיל מהדורות אחריך. כך מבאר האור החיים הקדוש את התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא. הרמב"ן הולך בקו אחר, אני אקרא כמה שורות ברמב"ן. אומר הרמב"ן, יש בו סוד בכל העניין הזה. יגלו לנו אותם שהם בבראשית רבה, כי כאשר בא יעקב לרדת למצרים, ראה כי הגלות יתחיל בו ובזרעו. הוא פחד ממנו, וזבח זבחים רבים לפחד אביו יצחק. למה? שלא תהא מידת הדין מתוחה כנגדו. ועשה זה בבאר שבע, הוא הלך לבאר שבע להקריב את הקורבנות, הגם שהוא גר בחברון, שהוא בית תפילה לאבותינו, ומשם נטל רשות בלכתו לחרן, ואמר הכתוב זבחים להודיע שלא היו עולות כאבותיו,
כי אברהם עולות הקריב, ורבותינו אומרים שבנוח לא הקריבו שלמים, רק עולות. ובנוח כתוב במפורש, ויעל עולות במזבח. אבל יעקב, מפני פחד השם, הקריב שלמים, להשלים אליו כל המידות, כמו שדרשו חז"ל בתורת כהנים, למה נקרא הקורבן הזה שלמים, שמטילים שלום בעולם. והנה הייתה תחילת כוונתו במידת הגבורה שהיא קרובה אליו. עד כאן הדברים שכותב הרמב"ן. אז הפחד הוא פחד, לכן הוא הקריב את הקורבנות לפחד אביו יצחק, שמידת הדין לא תהיה מתוחה כנגדו. והזכרנו פעם באחד השיעורים שיעקב אבינו ביקש שתהיה עלו מידת הדין, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, אז הוא ביקש מידת הדין. עכשיו הייתה לו בקשה שהוא יורד למצרים, שמידת הדין לא תהיה מתוחה כנגדו. בספר סוכת דוד של הרב דוד קוויט, הוא עומד על רעיון מאוד יפה שמקורו בנוי על דברי רבנו עובדיה ספורנו. אבל חוץ מרבנו עובדיה ספורנו, אני רוצה לצרף לזה גם משך חוכמה. כותב הספר סוכת דוד שעיקר פחדו של יעקב אבינו היה פן חס וחלילה הילדים שלו עתידים שם במצרים להתחתן עם המצרים שגרים שם. זה היה הפחד העיקרי שלו, שמא יתערבו בניו ובנותיו בתוך מצרים בטומאת העולם. זה הפחד העיקרי. למה יעקב פחד מזה יותר מכולם? ישנו משך חוכמה, כבר הזכרנו אותו. אומר המשך חוכמה, הבדל בין אברהם אבינו לבין יעקב אבינו, שאברהם גייר גרים, אברהם הכניס אנשים לתוך עם ישראל, אברהם מגייר גרים, שרה מגיירת נשים. הרמב״ם כותב שאברהם אבינו אסף מסביבו אלפים ורבבות, אז אברהם התפקיד שלו להוסיף עוד ועוד אנשים לאמונה בקדוש ברוך הוא. אברהם גם ניהל את המערכות, שבר את הצלמים של אבא שלו, נזרק לתוך כבשן האש, הוא עשה פעולות, הוא בנה בארות, כתוב במפרשים שהבארות שהוא בנה היה כדי להפיץ את דבר השם, בכל מקום כזה הוא שם פליירים כדי להפיץ את דבר השם בעולם. אז המטרה שלו הייתה בהפצת דבר השם בעולם. יעקב אבינו לעומת זה לא דיבר עם אף אחד מטוב ועד רע. יעקב אבינו לא רצה לקרב אף אחד, לא רצה לדבר עם אף אחד. אומר המשך חוכמה, אפילו עם חמיב לבן שבבית שלו היה טרפים, מה הבעיה ליעקב אבינו לשכנע את לבן לזרוק את הטרפים האלה? אם אברהם אבינו שבר את הסלמים של אבא שלו, יעקב לא יכול להראות לו שהכל שטויות? האם כל זה הוא לא דיבר איתו מטוב ועד רע? אומר המשך חוכמה, יעקב קבע תחומין, הוא סגר את עצמו, תחם את עצמו, לא רצה להיות מחובר לאף אחד. אומר המשך חוכמה, אפילו על רחל שגנבה לו את הטרפים, שחז"ל אומרים שהיא גנבה את הטרפים כדי להפרישו מעבודה זרה, גם עליה הוא כעס, בשביל מה גנבת את זה? בשביל מה גנבת את הטרפים האלה? ולכן היסוד של יעקב אבינו היה לא להתקרב לאנשים, לא לדבר איתם מטוב ועד רע, זה היה הדרך שלו. ועכשיו עומד יעקב בסיכון גדול. כל התכונה שלו, הוא גדר את עצמו כדי לא לצאת לאף מקום. הגיע לשכם, דבר ראשון הוא קנה חלקת אדמה, תחם אותה, סגור מכל הכיוונים, ושכם בן חמור שרצה להוציא את דינה החוצה מחוץ לבית, מה צריך לעשות? הביא קבוצה של מתופפות, כתוב בספר פרקי דרב לזר, והם הלכו ברחוב הלא חזור, עשו לו שם מצעד, ואז היא יצאה החוצה לראות מה נעשה שם, למה רוקדים בנות, ואז הוא תפס אותה. למה? כי יעקב אבינו לא נתן לילדים שלו לצאת החוצה, ודאי לא לבנות, ועכשיו הוא הולך ונותן, עכשיו יורד למצרים, לתוך הטומאה של מצרים, וכולנו יודעים מה זה הטומאה של מצרים. ולכן יעקב פחד מאוד. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אל תירא, אין לך מה לפחד. למה? אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי עלך גם עלו. כותב רבנו עובדיה ספורנו, דבר פלא. אומר רבנו עובדיה ספורנו, אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי עלך גם עלו, כותב, כי אמנם אם היו בניך יושבים פה, היו מתחתנים בכנענים ומתערבים עמהם. יש חשש יותר גדול אם הילדים שלך יישארו כאן בארץ ישראל. אבל במצרים זה לא יקרה. למה זה לא יקרה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבר סידרתי, כי לא יוכלון המצרים לאכול את העברים לחם. אתה מכיר את הסיפור עם יוסף? שמו להם לבדם ולמצרים לבדם, כל אחד לבד. למה? המצרים עם העברים לא אוכלים לחם. בדרך כלל ממה נוצרת הקרבה?
אוכלים ביחד, שותים ביחד, לכן אסרו את הפת שלהם, אסרו את היין שלהם, כדי שלא יהיה קרבה, לא שותים ביחד ולא מדברים ביחד, אין לנו שום עסקים. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני ארגנתי כבר שמצרי לא מסוגל לאכול עם העברי, וזה מה שנאמר, והיא שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם, גרו בארץ גושן, מופרדים, אין לך שום פחד, הכל מסודר. הבית הלוי מביא על זה פסוק בתהילים, כמדומני במזמור קופי, אומר דוד המלך, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. אמר הבית הלוי, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו נס, שנתן בלב המצרים לשנוא אותנו, הפך ליבם לשנוא עמו, הוא סידר שהמצרים ישנאו אותנו. בדרך כלל אף אחד לא מתחתן עם מישהו ששונא אותו. נכון, לא שמעתי יהודי שהתחתן עם בכיר בחיזבאללה. אם הוא שונא אותך, אתה לא מתחתן איתו. איפה אתה מתחתן? כשהוא חבר שלך. ברגע שאתה עושה דו קיום של ערבים עם יהודים, שם הסכנה. אבל אם יש לך מחבל בחיזבאללה, אין לך סיכוי שהוא יתחתן איתו, כי הוא שונא אותך. אומר, זה מה שנאמר, אומר דוד המלך, קדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. הפך ליבם לשנוא עמו. קדוש ברוך הוא הפך להם את העם, להם שישנאו אותנו. ואז אם הם שונאים אותנו, הם לא רוצים להתחתן איתנו. שמעתי על זה פעם סיפור הגאון רב ראובן קרנינשטיין, זכר צדיק לברכה, יום ההילולה שלו, יחול ביום שלישי הבא, 10 בטבת, 5 שנים להסתלקותו. שמעתי ממנו רעיון מאוד יפה. הוא אומר שפעם איזה בחורה חזרה הביתה ואמרה להורים שלה שהיא מצאה חתן. נוהב היה בטוח מצאה חתן, בטח איזה בכיר בישיבת בריסק. נו, התברר שלא בריסק ולא טריסק. הבחור הזה זה אחד עבריין מוכר בן פורת יוסף. יש לו את כל הציורים של המשנה של רבי יהודה בן תימא על הידיים, גם כלכנשר, גם רס כצבי, גם גיבור כארי. הכל יש לו, הוא גם פותח שערים בתבונה. בקיצור, בחור עם כל המעלות הטובות וגם ראש העבריינים, ובכל נדרי מכוונים עליו שמתירים להתפלל עם העבריינים, מתכוונים עליו, רחמנא ליצלן. היא חוזרת הביתה, אוהבת את היואב הזה, יואב זה בחור לעניין, הוא בחור משהו מיוחד. נו, לך תשכנע אותה שזה לא בדיוק הבחורה שמתאים לבת ישראל, מסמינר להתחתן עם כזה מין עבריין. נו, אבל מה, לך תדבר ללב נערה שמתאהבת במישהו, מה אתה יכול לעשות עם זה משהו? נו, נגמר הסיפור. הוא הלך לרב שלו, אמר, כבוד הרב, מה אני עושה, איך אני מנתק אותה? אמר הרב, תעשה אירוסין. תעשה אירוסין. אירוסין הוא אומר, על גופתי אירוסין. אומר הרב, אירוסין, תעשה אירוסין. אני אומר לך, אירוסין ברוב עד מטרת מלך. הרב, תסביר לי מה אתה רוצה לעשות. הוא אומר, שמע, תעשה אירוסין. תזמין אולם ותעשה אירוסין. טוב, הרב אומר, מצווה לשמוע בכל חכמים. הלך, הזמין אולם, והרב אומר לו, תשמע, תברר מה הוא אוהב לשתות. אנשים מהסוג הזה אוהבים מדי פעם את האקונומיקה, וויסקי. הם אוהבים לשתות קצת מהצבע הזה, תברר איזה הוא אוהב, יש כל מיני סוגים. קוראים לזה בלק אנד משהו, אני יודע. בלק אנד משהו כזה. בלק לייבל, חשבתי בלק אנד דקר, טוב התבלבלתי, טוב. בקיצור, איזה בלק משהו, ותביא לו איזה שמה משהו אוהב, ותתן לו לשתות, איכשהו יבוא לשמחה. שיהיה מצב רוח, תגיד לו, ברוך השם, להודות את הקדוש ברוך הוא שזכינו בכזה חתן, בסייעתא דשמיא. נו, קנה כמה בקבוקים מהבלק הזה, ואיך שהחתן בא, יואב במפורט יוסף, הוא בא עם חולצה ארוכה, שלא יראו את כל הגן חיות שיש לו על הידיים. נו, ברוך השם, נותן לו שולמה לחם ומזל טוב ומתנשקים, וזה אומר לו, בוא נשתה לחיים, אומר, לפני שאנשים באים, אחרי זה אנשים, כוס אחד, בעזרת השם, כוס ראשון של ליל הסדר, להודות לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול, ואחרי זה כוס שני, וכוס שלישי, וכוס רביעי, ברוך השם גמר הבקבוק, ואחרי זה נתן לו קצת סודה שהמנוע יעבוד יותר מהר. והבחור אחרי כמה דקות, כבר לא יכל להביא את האצבע לאף, הביא אותה ישר לפה. לא ראה שום דבר, איך הולכים, לא יודע אל איפה, לאיזה כיוון הולכים, נגמר הסיפור, הבחור כולו טרללה. בקיצור, אדם כזה לא שולט על הברקסים שלו, אז אם צריך לקחת אוף, אז אין מזלג, אז הוא לוקח את הפולקי ישר מהמנגנון, הוא לא לוקח את זה עם מזלג או משהו בן תרבות, אז אחד בא ואיר לו, אדוני, פה זה לא גן חיות. גן חיות? נו, אני לימד אותו פרק בדרך ארץ, קם המקום והראה לו איך חיה מתנהגת. תח, הכניס לו אגרוף כזה. נו, הוא גם כן לא היה
מיושבי קרנות, הוא קם על המקום והכניס לו אחד חזרה. נו, ברוך השם, אחלה אירוסין שבעולם, בן פורת יוסף. זה מכניס, ההוא מכניס, צעקות, בקבוקים, מפעים ימינה, שמאלה, דוחפים, וזה רץ וזה מפריד, והוא מכניס עוד יותר חזק, ואתה עם הקלה שומעת צעקות מעזרת נשים, היא מסתכלת, רואה את החתן שלה, מכניס מכות, ואבא שלה מתערב, הוא מכניס גם לא מכות, אז היא יצאה החוצה, יואב, מה אתה עושה? תח, הכניס את המכה אחת, גם לה, הפיל אותה על הרצפה, שברה את היד, יצא מהמפרק החוצה. חוזרים בלילה, כולם מאיכילו בבית הזה, עם גבס פה, עם גבס שם. קיצור, נו, אומרת הבחורה, הוא שבר לי את היד, אומר האבא, איזה מזל שהוא שבר לך את היד לפני שאנחנו שברנו צלחת. אומר, אם היינו אנחנו שוברים צלחת קודם, היה מצב יותר גרוע. אמר רב ראובן קרן שזה מתכוון, זה מתכוון הרב מבריסק, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו, הקדוש ברוך הוא רצה להכניס בהם כזה שנאה לעם ישראל, כדי שלא יתחברו לעם ישראל, שלא יהיה להם שום קשר לעם ישראל. אמורים המפרשים, זה פירוש הדבר. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, מה עמד לנו כל השנים האלה, שלא התערבנו באומות העולם, שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, שאנשים רוצים לחסל אותנו, זה הסיבה שאנחנו לא מתקרבים לאומות העולם. אם היו מחבבים אותנו, אוהבים אותנו, זה התערובת הכי גדולה שישנה, שרוצים לחלות אותנו, זה הסיבה שאנחנו לא מתערבים בגויים. שמעתי פירוש יפה מאוד, אנחנו נקרא בעזרת השם בעוד שבועיים, פרשת שמות, נקרא את ההפטרה של הבאים ישרש יעקב. ראית, שמעתי פעם פירוש מאוד יפה, אני לא זוכר בשמי. הוא אמר, הבאים ישרש יעקב, יעקב ישריש בילדים שלו את התכונה הזאת, שכל הזמן ירגישו שהם באים. מה זה באים? אדם שבא על ההתחלה, המקום עוד לא מוצא חן בעיניו. מתי אדם מתחיל למצוא חן בעיניו המקום? הוא גר שם שנה, גם שם שנתיים, הוא מבסוט מהמקום. המקום בהתחלה שהוא בא, אומר, במקום הקודם היה הרבה יותר טוב. איזה מקום, אנשים חביבים, פה אף אחד לא אומר שלום. אבל אחרי שנתיים שלוש, כבר אומרים לו שלום, אז המקום הזה נהיה מסודר לו, הוא אוהב את המקום הזה. אמר יעקב אבינו, איך תגיעו למצב שלא תאהבו את המקום הזה? כל הזמן תהיו בבחינה של באים. רק עכשיו הגענו. אחרי כמה זמן יהיה חן מקום על יושבר. אומר הנביא, הבאים ישרש יעקב, ולכן התכונה הזאת שיעקב אינו ישריש בהם, שכל הזמן מבחינת באים. יעקב אינו חשש מאוד מהירידה למצרים, מהחשש של התערבות באומות. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו, אומר רבנו עובדיה ספורנו, כאן, בארץ ישראל הסכנה יותר גדולה, שם בארץ מצרים, כבר הפכתי את הלב שלהם לסנוע אותם, הפכתי את הלב שלהם שלא יוכלו לאכון את העברים לחם, אין לך מה לדאוג, שום קרבה לא תהיה ביניהם, אלה הדברים שכותב רבנו עובדיה ספורנו. מה? יתכן ששבטים התערבו בגויים. שמי? השבטים. כן. איך התערבו בגויים? היו בזה כמדם. איפה התערבו? על מה אתה מדבר? במצרים. איפה התערבו במצרים? לא התערבו. פחד, מה זאת אומרת? אנשים מסתובבים ברחובות, הוא לא יכול פחד על השבטים, השבטים כבר היו מבוגרים, אתה מדבר על הצאצאים שלהם. הצאצאים העתידים, הוא לא מדבר על השבטים, על ראובן, שמעון ולוי, הוא מדבר על הנכדים, על הנינים. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס קצת לעומק הפרשה, וכדי להיכנס לעומק הפרשה אנחנו צריכים להתחיל במספר של בני ישראל שירדו למצרים. אומרת התורה, לאחר שיעקב אבינו יורד למצרים, מונה התורה את השמות של בני ישראל שירדו למצרים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, והתורה מונה את כל השמות, מסכם את התורה. כל הנפש לבית יעקב הבא מצרימה, 70. המספר שהגיע למצרים היה המספר 70. מה זה המספר הזה, מספר 70? המספר 70 הוא מספר מאוד מאוד משמעותי. אם אתם זוכרים, הבאנו פעם את דברי רבי צדוק הקהן מלובלין, הוא אומר שאצל יוסף זה הפעם הראשונה שמצאנו את המילה גביע. תמיד יש בתורה כוס, שר המשקים וכוס פרעה בידי, ויקח את הכוס ויתן את הכוס, כל הזמן כוסות. הפעם הראשונה שמופיע גביע בתורה זה אצל יוסף. למה דווקא אצל יוסף? אומר רבי צדוק הקהן מלובלין, כי גביע זה ראשי תיבות, ג' אבות, י' ב' שבטים ו-70 נפש. זה החלוקה של עם ישראל, מתחילים בשלושת האבות, 12 שבטים באמצע, ואחרי זה 70 נפש. לכן אנחנו גם מקדשים בגביע, כי היסוד הזה של הגביע הוא היסוד של לקדש את עם ישראל. עם ישראל התקדש על ידי המספרים האלה, שלושה אבות, 12 שבטים ו-70 נפש. בפרשת עקב משתבחת התורה בעם ישראל, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה,
אומרת התורה, ואתה שמחה השם אלוקיך ככוכבי השמיים לרוב. תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, לכן הפסוק קודם נאמר, הוא תהילתך והוא אלוקיך, אשר עשה את הגדולות ואת הנוראות האלה אשר ראו עיניך, שמה? הגעת ב-70 נפש ויצאת ב-60 ריבו, אני לא מדבר על 60 ריבו, אל תשכח שבחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, אחד מחמישה, אחד מחמישים, כל מה שחזל אומרים, כל אלה שלא רצו לצאת, תראה ברסיית הדשמיה מ-70 נפש, תראה איזה כמות של אנשים יצאו ממצרים בתום התקופה שעם ישראל שעה שם במצרים. מה זה המספר הזה 70? ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, מה המספר הזה 70? היות ואנחנו נמצאים עדיין בשבוע שהיה בו חנוכה, למי שזוכר, אני רק אזכיר לכם שביום ראשון עוד הדלקנו את הנר השמיני של חנוכה, וביום שני עוד אמרנו הלל, וקראנו בתורה את קורבנות הנשיאים, זה נראה אמנם לפני 3 שנים, אבל זה היה השבוע. השבוע ביום ראשון עוד אמרנו, ויום שני עוד אמרנו הלל, וביום שני קראנו את אחרוני קורבנות הנשיאים, מהשמיני עד ה-12 קראנו את קורבנות הנשיאים. קורבנות הנשיאים כידוע לכולם הם קורבנות שווים, כולם אותו דבר. אם כולם אותו דבר, אז למה אתה חוזר על זה כל הזמן? תגיד, יקריא ביום הראשון וכן כולם, ונאמר אמן. למה צריכים להקריא כל אחד באופן נפרד? אומרים חז"ל, כי כל אחד מהאנשים הייתה לו מחשבה אחרת בשעת הבאת הקורבנות. מה שחשב ראובן לא חשב שמעון, מה שחשב שמעון לא חשב לוי, כל אחד חשב מחשבה אחרת. אני רוצה לעסוק באחרון שבתרומות הנשיאים. הנשיא של נפתלי, כמדומני שמו אחירה בן עינן, הוא האחרון, הוא ה-12, זה הקורבן האחרון בי"ב בחודש ניסן. כל אחד חשב מחשבה אחרת, והתורה מספרת מה הייתה המחשבה של אחירה בן עינן. אומרת התורה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש. הנה כאן התורה חוזרת 12 פעמים על הספרה 70, וכל אחד צריך לדעת מה הוא חשב על 70. אומרת התורה, אומרים חז"ל במדרש, מדרש רבה פרשת נשא, אות י"ג, פרק י"ג, אות כ"ד. מזרק אחד כסף, כנגד אברהם אבינו. המחשבה של אחירה בן עינן, הוא כיוון על אברהם אבינו. מזרק כנגד זה שאברהם אבינו נזרק. איפה הוא נזרק? אור כשדים, הוא נכנס לתוך כבשן האש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך. אחד זה אברהם אבינו, שנאמר, כתוב בפסוק, אחד היה אברהם. כסף, מזה צדיקים נקראים בשם כסף. למה צדיקים נקראים בשם כסף? כי כסף זה ביטוי לכיסופין, ערגה, נחשפה וגם קלטה נפשי לחסרות השם, זה כיסופין. הצדיקים כוספים כל הזמן להידבק בקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, בגמרא בחולין צדיק ב', בגמרא בסנהדרין צדיק ו', כסף אילו צדיקים. צדיקים נקראים בשם כסף. למה? כי הם כוספים, הם רוצים כל הזמן מצוות. 70 שקל בשקל הקודש, שהיה אברהם בעת שקראת הקדוש ברוך הוא ברית אמו, בברית בין הבתרים, בן 70 שנה. אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא קראת איתו את הברית, בברית בין הבתרים, היה אברהם בן 70. מה החשבון? מה החשבון? פשוט מאוד. החשבון אומר כך, אם אברהם אבינו היה בן 100 כשנולד יצחק אבינו, ועם ישראל יצא ממצרים כעבור 400 שנה, היה 210. אבל חז"ל אומרים שמחשיבים את החשבון של ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ממתי? מלידת יצחק. אז זה 400 שנה. אומרת התורה בסוף פרשת בו, ומושב בני ישראל ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. איזה 30 שנה ו-400 שנה? 400 שנה מלידת יצחק. אז מה זה 30 שנה ו-400 שנה? אומר רש"י בשם חז"ל, מתחילים למנות ממתי? בברית בין הבתרים. אז יוצא שאם יצחק נולד בגיל 100 לאברהם אבינו, אז ממילא ברית בין הבתרים הייתה 30 שנה קודם. אז מתי זה היה? הוא היה בן 70. שניהם מלאים סולד, בלולה בשמן למנחה, שהיו אברהם אבינו ושרה אמנו מלאים במעשים טובים. שהיה אברהם אבינו מגייר את האנשים ושרה מגיירת נשים. כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת. זה אברהם אבינו שכפף את יצרו. ועמד ב10 ניסיונות, כף אחת ומלשון כיפוף, הוא התכופף לרצונו של הקדוש ברוך הוא. 10 זהב ול10 ניסיונות, ללמדך שכל ניסיון הוא זהב. כל ניסיון שאדם עובר זה זהב. למה? כי התועלת הסופית שיש מהניסיונות,
אדם מתחזק יותר, אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא יותר. כל ניסיון הוא זהב, בשעת הניסיון אנחנו מנסים לברוח מזה. אבל אומרים לנו כאן חזל במדרש, כף אחת, כל כיפוף שלך לקדוש ברוך הוא, 10 זהב, זה זהב הניסיונות האלה. מלאה קטורת, שהיו מעשיו נעימים לפני הקדוש ברוך הוא כריח הקטורת. קדוש ברוך הוא אהב את המעשים של אברהם אבינו כקטורת. עד כאן כוונתו של אחירה בן ענן לגבי, לגבי מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל לקודש. בא כאן המדרש מיד אחרי זה, ומביא רשימה של דברים שהם כנגד ה-70 שקל בשקל לקודש. 70 כנגד תרח שילד את אברהם אבינו שהיה בן 70 שנה. תרח הוליד את אברהם, הוא היה בן 70. וכנגד 70 ימים שביקו מצרים את יעקב אבינו. נקרא את זה בפרשת שבוע הבא, אומרת התורה, והבקו אותו מצרים 70 יום. וכנגד 70 ימים טובים שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בשנה 70 ימים טובים. איזה 70 ימים טובים? 7 פסח, 8 סוכות, 15, 1 שבועות, 16, 1 יום הכיפורים, בראש השנה עוד 2, 18, ו-52 שבתות בשנה, הרי 70 ימים טובים. דבר אחר, עוד תירוץ, כנגד 70 שמות שיש לקדוש ברוך הוא, ו-70 שמות שיש לישראל, 70 שמות שיש לתורה, 70 שמות לירושלים, וכנגד 70 שנה שחיסר אדם הראשון משנותיו ומסרם לדוד המלך. חזן מביאים פה רשימה של 70. טוב? אז ככה, המדרש עצמו לא מונה אותם, אבל בעל התורים עשה לנו חסד. בעל התורים נמצא בפרשת בעלותך, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, כותב בעל התורים, למה הקדוש ברוך הוא אמר אספה לי 70 איש מזקני ישראל? כנגד 70 נפש שירדו אבותינו למצרים, וכנגד 70 אומות, וכנגד 70 שמות שיש לקדוש ברוך הוא. ואילו הם, כל אלוקים אחד, כל אלוקים הוויה אחד, אדון אדיר אהיה, אמיץ אמת, ערך אפיים, אחרון, אמונה, אשכול הכופר, ברוך, בורא, גדול, גאה, גואל, גיבור, דגול, היודע, ועד, זוכר, חי, חסיד, חנון, חוקר, חסין, חכם, טוב, טהור עיניים, ישר, יושב סתר, כבוד המסתתר, נורא, נשגב, נצח, נוצר חסד, נושא אבון, נושא פשע, נושא חטא, נוקם, נותר, סלע, סלח, עליון, עופר, איזוז, פודה, צור, צבי, צבקות, קדוש, קנה, קרוב, רחום, רם, ראשון, רב חסד, שומר, שופט, שלטון, שר, שוכן עד, תמים ותקיף. 70 שמות יש לקדוש ברוך הוא, מונה כאן בעל התורים. ו-70 שמות יש לישראל, והוא מונה גם אותם. אשת נאורים, אלי הצדק, אלופים, אחים, אהובים, אום, אם, אישים, אפרים, אדירים, אצילים, אגוז, איומה, אגודה, בנים, בני אל חי, בחור, בהירים, ביתי, ברה, בעולה, גוי, גדול, גן נעול, גל נעול, גפן, העמוסים ונשואים, זרע קודש, חכמים, טובים, יחידים, יקירים, ישראל, ישורון, יעקב, יוסף, יהודים, ילדים, ידידים, קלה, קנה, קרם, כהנים, משרתים, מלאכים, מעיין, חתום, נחלה, נדיבים, נאווה, נער, נטע, סגולה, עליונים, ענבים, עדה, עברים, עבדים, עמים, פדויים, צון, צדיקים, קדושים, קנויים, רבים, רכים, שבטי יד, מימים. עד כאן. 70 שמות לירושלים גם יש, הוא לא מביא אותם. יש גם 70 שמות לתורה, הוא גם לא מביא אותם. הבאנו רק מה שכתוב, שאלו אותי בשביל מה הקראתי את זה, סיבה פשוטה מאוד, כי אתם יושבים בליל שבת עם הילדים, ואתם אומרים להם שיש להם כאן עם ישראל בא 70, ויש 70 שמות לקדוש ברוך הוא, ויש 70 שמות לכנסת ישראל, ואתה אומר לילדים, אני עכשיו מקריא את זה, כל מי שיודע שם בעל פה ממה שקראתי, 10 שקלים. הדבר ראשון, כולם יקשיבו, וככה יזכרו גם את השמות, מקסימום העלות של 1,400 שקל, אם זוכרים את הכל.
זה לא סיפור גדול. זה 140 כפול 10, לא הוצאות גדולות. לכן זה שווה. מי שלא יכול, גם שקל זה טוב. אבל החידון משעשע, אפשר להרוויח מזה המון. למה עסיק את כולם? 70 שמות לקדוש ברוך הוא, 70 שמות לכנסת ישראל. טוב, המים השמות של ירושלים הוא לא מביא, אבל יש לי בבית ספר 70 שמות לירושלים, ושם הוא מבאר את כל ה-70 שמות, לא הבאתי אותו איתי. טוב, בפרשת בעלותך, שממנו הקראנו דברי בעל התורים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. שואלים חז"ל במדרש, למה 70? אומרים חז"ל במדרש הגדול, כנגד 70 אומות, שיהיו מעשה 70 זקנים, כובש עצת 70 אומות. ורבנן אמרי, כנגד 70 ימים טובים שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל בכל שנה. דבר אחר, תירוץ נוסף, כנגד 70 אמות שיש במשכן. במשכן היו 70 אמות. איפה? בקרשים. הרי 20 קרש בצפון, 30 אמה. כל קרש היה אמה וחצי. וכמותן בדרום, גם כן 20 קרשים, גם 30. ושמונה קרשים במערב, 12 אמות. צא מהם שתי אמות לשתי זוויות, נשארו 10, הרי 70. וכן אתה מוצא, כשמינה משה 70 זקנים, הכנסם לתוך האוהל מועד, והעמיד כל אחד ואחד לתוך המתו, שנאמר ולקחת אותם אל אוהל מועד. למה? שאם יצא הקצף מאוהל מועד, הם עומדים ועוצרים אותו. אם חס וחלילה יהיה כעס של הקדוש ברוך הוא על כנסת ישראל, 70 זקנים יעצרו את זה. עד כאן דברי המדרש הגדול. בא הרמב"ן שם בפרשת בעלותך ואומר, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא ב-70 זקנים? דע כי 70 אומות ישנם, ויש לכל 70 האומות יש להם מזל ברקיע ושר למעלה, כמו שנאמר בדניאל, ושר מלכות פרס, שר מלכות יוון, וזהו שנאמר, יפקוד השם על צבא המרום במרום. ואמרו בגמרא במסכת סוכה, למה מביאים 70 פרים? כנגד 70 אומות. ובפרקי דרבי אליעזר פרק כ"ד אמר הקדוש ברוך הוא ל-70 המלאכים הסובבים את הכיסא, בואו ונבלבל לשונם. ולכן היה המספר ביורדי מצרים 70. אומר הרמב"ן, למה הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו מצרים במספר 70? וציווה המספר הזה בשופטי ישראל, הוא גם ציווה שהסנהדרין יהיו גם כן 70, כי המספר הזה יכלול את כל הדעות, בהיותו כולל כל הכוחות, ולא ייפלא מהם כל דבר. וכן במתן תורה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ואל משה אמר, עלה אליי אתה ואהרון, ומה? ו-70 מזקני ישראל. פירוש הדבר, אלה שעולים למעלה, 70 זקנים. כי ראוי במספר השלם הזה שישרה עליהם כבוד השכינה, כאשר היא במחנה העליון. כי ישראל ציוות השם בארץ, כמו שנעשה אהרון וכפורת ומשכן בדמות המשמשים במרון, ונעשו הדגלים בדמיון המרכבה, אשר ראה יחזקאל, להשרות שכינתו עליהם בארץ, כאשר היא השכינה בשמיים. והנה משה על גבי 70 זקנים, רמז לישראל שהוא גוי אחד. וקיבלו חז"ל, כי כל סנהדרין גדולה יושבת בבית השם, במקום אשר יבחר לשכנו שם, יהיה מניינם 70, והנשיא על גביהם, כמשה על גבי 70 זקנים, הרי הם 71. וכן האותיות בשם המפורש, 72. אומר לנו הרמב"ן, שם השם הוא 72. למה? אותו דבר גם בסנהדרין. למה בסנהדרין? אתה אומר סנהדרין הוא 71. אומר הרמב"ן, זה נכון שיש 70 זקנים ועוד נשיא מעליהם, אבל כתוב בפסוק, אלוקים ניצב בעדת כל. אז גם הקדוש ברוך הוא מצטרף לדיון. אם הוא מצטרף, אז יש לך 72. כך דברי הרמב"ן בפרשת בעלותך. בא רבינו בחיי בפרשת השבוע שלנו. 70, 70 זולתי יעקב, 70 זה רק הבנים בלי יעקב אבינו, שנאמר ויהי כל נפש יוצא איך יעקב 70 נפש, ואיתו ביחד 71. וכן אספה לי 70 איש מזקני ישראל עם משה 71, וסנהדרין גדולה במקדש 70, ונשיא על גביהם 71. וכן אומות העולם יש 70, וישראל על גביהם, כמה אומות יש? 71. וכן דוגמה של מעלה, יש 70 זה מלאכים שמקיפים את הכיסא, והשם אלוקים עליהם, כמה הם? 71. ותתבונן מזה, כותב רבינו, רבינו בחיי, מעלתו של יעקב שנאצלו מתוכו 70 נפש, שמהם יצאו 60 ריבו,
כנגד 70 שמות שנאצלו מן השכינה, שאין מניינם פחות מ-60 ריבו, והם תכלית כל הדעות, ולכך לא היו רואים ישראל לקבל את התורה, עד שעלו למספר 60 ריבו. למדנו קצת מספר 70, משה עליהם 71, הכל דברים נפלאים שרבותינו מביאים. רב ברב יצחק אייזיק חובר, בפירוש אגדה של פסח, פסקה במתי מעט, ושואל, למה למצרים צריכים לרדת דווקא ב-70? מה המספר הזה של 70? קובר רבי יצחק אייזיק חובר, היות והקדוש ברוך הוא יציב את המניין של 70 כנגד עם ישראל, נאמר בפרשת האזינו, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, פירוש הדבר, 70 אומות זה כנגד 70 של עם ישראל, כשעם ישראל יורד למרכז התאומה של העולם, שזה המרכז של ה-70 אומות, כי מצרים מהמרכבה שלהם, צריכים איזון, אז הם 70 כוחות התאומה, צריכים כנגדם, את מה? את ה-70 כוחות של עם ישראל, זה לעומת זה עשה אלוקים. אותו דבר כותב המבית בשער היסודות, שירדו למצרים רק כשהיו 70 נפש, להורות שלא יהיו בטילים בעם רב אשר במצרים, אלא היו יותר מ-70 אומות. אותו דבר כותב הרקנתי, ש-70 הנפש רומדים ל-70 המלאכים הסובבים את כיסא הכבוד הממונים על האומות. בא ספר שיח יצחק, דרשה לפרשת בשלח, וכותב כך, ולכן היו בכיסא הכבוד עין בית מלאכים, י' בית על גבי השורשים ו-60 תחתיהם, וכולם ממונים להניג העולם בהנהגה טבעית, ולכן מהם מתחלקים עין בית אומות, 70 אומות ועיסה וישמעאל על גביהם, שהם תופסים כל היישוב. ולכן כנגד זה תמצא בישראל 70 נפש עם יעקב, ואברהם ויצחק על גביהם ביחד 72. עד כאן דברי השיח יצחק. טוב, מצווה לשמוע בכל חכמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. טוב רבותיי, מה? איפה המקור? 70. מה זה הפואנטה ה-70? עכשיו אנחנו נכנסים לפואנטה. עכשיו הגענו. אבל אם היה לכבודו חומש, היה לי יותר קל. אם יש לכם חומשים, אתם פשוט, אני צריך את העזרה שלכם, כי אני קצת לא מסתדר. אז אולי הציבור כאן יעזור לי בסייעתא דשמיא, למי שיש חומש טוב, מי שאין, אז עזרת השם נאמר את זה בעל פה. אומרת התורה, פרק מ"ו, פסוק כ"ו. כל הנפש הבא ליעקב מצרימה, יוצא ירחו מלבד נשי בני יעקב, כל נפש 66. לכן אמרתי, תיקחו חומש, אל תצעקו לי 70. 66. ובני יוסף אשר יולד לו במצרים, נפש 2. כל הנפש לבית יעקב הבא, מצרימה, 70. עד כאן בסדר? יופי. לא מתו, אנחנו בינתיים כולם חיים, הרגת לי כבר שניים. בינתיים כולם חיים, תכף נראה מי מת. תכף, אבא לתכף. קודם כל 66, ועוד מה? יוסף והבנים שלו. יופי. רבותיי, הם באו 66, יוסף ובניו כמה הם? 69. 69, יפה מאוד. אומר המדרש רבה. מה, מה? רבותיי, מדרש רבה, פרשת צדיק דלת, עוטט. אמר רב לוי בשם רב שמואל בר נחמן, ראית מימיך אדם נותן לחברו 66 כוסות, ונותן לו עוד 3 כוסות, ואומר לו, יש לך 70? לא הבנתי. אתה נותן לו 66 כוסות, ואתה נותן לו עוד 3, אומר לו, 70! זה יכול להיות. מה, מה? אלה אנשים לא נכנסים במניין. חוץ מאיזה נשים בודדות, תכף אנחנו נראה. מה, מה? מי? הרב, אני יודע כל מה שנולד. וגם חז"ל יודעים מה שנולד, וחז"ל שואלים שאלה. כתוב 66 ועוד 3, כתוב 70. אין 70. אין 70. 66 ועוד 3, זה 69. מה? הכל תכף אנחנו נראה, הכל נראה. דבר ראשון, בוא נראה מה כתוב. 66 ועוד 3, 69, זה לא 70. כך שואל המדרש. מה? הרב, אני יודע, גם חז"ל במדרש יודעים שיוכבת נולדה למזל טוב, ואם כל זה הם שואלים את השאלה הזאת. כי אם היה כתוב יוכבת, אז היה צריך להיות כתוב.
נולדו 66, ונולדה יוכבת, והמספר הבאים למצרים 70. לא כתוב יוכבת. כתוב היה 66, עוד 3, 69, והתורה כותבת 70. בא רב אברום בן הרמב״ם, הוא אומר שפעם הוא שאל את אבא שלו את השאלה הזאת. אמר לו אבא שלו, תגיד מותק, כתוב בתורה שסופרים 50 יום. כמה סופרים? אז למה אתה אומר שסופרים 50? עם הראש כולל. רבותיי, מה פתאום אתה סופר 70? מה אתה אומר 50? סופרים 49. מה התשובה? לא, כתוב ספרתם לכם 50 יום. מעגלים ל-50? יפה מאוד. איך קוראים לזה? עיגולי פינות. מעגלים, יופי. כתוב בתורה 40 יקנו, כמה אתה מכניס לו? אז למה אתה אומר 40? מלאכות של שבת אז אותו דבר. אותו דבר, לא, אבל שם אין לך 40, כתוב למתת מלאכות. כי למתת זה לא כתוב בתורה, זה חז"ל במשנה. אין לך פסוקים בתורה, 40 יקנו. אתה אומר זה לא 40, זה 39. כתוב בתורה 50 יום, 50 יום זה 50, אתה לא סופר 50, סופר 49. מה התשובה? מעגלים, יופי. בא הראש, סוף פרק י' מסכת פסחים, ואומר, מישהו שאל אותו, כבוד הרב, כתוב בתורה, וספרתם לכם 50 יום, סופרים רק 49. אז מה הוא ענה לו? כתוב בתורה שבאו למצרים 69, והתורה כותבת 70. ככה הוא ענה לו, הראש, סוף פרק י', לא קש ימידי, כותב הראש, שכן דרך המקרא כשמגיע המניין לסכום עשירית פחות אחד, מונה אותו בחשבון עשירית, ואינו משגיח על חיסרון אחד, כיוצא בו כל הנפש הבאה לבית יעקב מצרימה, 70. ראש מרבותינו הראשונים כמלאכים. בא ספר קורבן העדה ושואל על הראש, תגיד, הגמרא במסכת פסחים קכ"ג, מסכת בבא בתרא, קכ"ג אומרת שיוכבת נולדה בין החומות. למה הגמרא מחפשת אחד ואומרת לך יוכבת, שהגמרא תגיד, מעגלים. חסר לך אחד, מעגלים. אתה רואה שהגמרא לא הסכימה לזה. והגמרא אומרת שיוכבת נולדה. אז אתה רואה שזה לא התשובה. כך שואל הספר קורבן העדה, קורבן נתנאל על דברי הראש. טוב, רבותיי, אני רוצה ברשותכם, אתם אנשים תלמידי חכמים, ובדי מביאים מספרים, ואתם למדתם ליבה, אז אני רוצה ברשותכם לעבור עם החומה שיש לכם, ובוא תעזרו לי בחשבון. אתם מוכנים לעשות לעזור לי? כמה בני לאה יש? כמה בני לאה? התורה מונה את כל משפחת לאה. כמה הם? אומרת התורה פרק מ"ו, המספר שלהם 33. תזכרו 33? יופי. אחרי זה באים בני זלפה. כמה זה בני זלפה? 16. לכן אמרתי, תיקחו חומשים, יהיה לכם יותר קל. ותלד את אלה ליעקב, 16 נפש. רבותיי, 33 ועוד 16? יפה מאוד. הלאה. רחל? 14. למה? בנימין יש לו 10 ילדים, אם בנימין זה 11, יוסף ושתי ילדים, עוד 3, כמה? 14. איפה אחזנו? 49 ועוד 14? 63. בני בלהה? כמה? 7. כמה זה 63 ועוד 7? אז מה אמרת לי 69? לא הבנתי. עוד פעם, בוא נחזור לחשבון, אולי אני טועה. 70, מה זה? 70. זה 70, אה? אני לא אמרתי, אז מה אמרת לי 60? בוא נחזור. 33 ועוד 16, 49. ועוד 14, 63. ועוד 7, 70. אומרת התורה, הם באו למצרים 66, ועוד 3 היו במצרים 69, ביחד זה 70. זאת אומרת, רגע, זה לא 70, זה 69. זה לא 69, זה 70. מה צריך לומר? שהנפש שבאה למצרים הם 67. חסר לך אחד כאן, זה לא 66, זה 67. אז מה הולך כאן? נו, אז מה עושים? אנחנו בבעיה. מצד אחד אתה אומר שהמספר הוא 69 ואחד חסר, ואתה אומר לי מעגלים.
מצד שני אתה סופר את כל המספרים בדיוק 70. אז איפה הבעיה? יש פה איזה בעיה. יש פה מנהלי חשבונות, תיכנסו לתוך העניין הזה. נו, אז רבותיי, בואו נשתמש בכוח הציור שלכם, בכוח החשבון שלכם, ונתחיל לספור. בסדר? אני מתחיל בספירה הראשונה של בני לאה. אבא לב, בוא תכף אנחנו נראה. אנחנו נראה הכל בפנים אחד-אחד. דבר ראשון, בוא נראה את החשבונות, דבר ראשון. רבותיי, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. בני ראובן, חנוך ופלו וחסרון וחרמי. כמה ילדים יש לו? ארבע. ביחד עם ראובן? חמש. תזכרו, חמש. הלאה. בני שמעון, ימואל וימין ואוהד ויחין וסוחר ושאול. שישה ילדים ופלוס שמעון? שבע. איפה אנחנו אורזים כבר? 12. תזכרו טוב את המספרים. בני לוי, גרשון, קהת ומררי. כמה הם ביחד? ארבע. איפה אנחנו עוזים כבר? איפה? 16. בני יהודה, אר ועונן ושילה ופרס וזרח וחצרון וחמול. כמה ילדים יש פה? אר ועונן ושילה ופרס וזרח חצרון וחמול. שמונה. עם יהודה שמונה. יופי. איפה אתם עוזים? עשרים וארבע. בני יששכר ובני יששכר תולה ופובה ויוב ושמרון. כמה יש? חמש. איפה אנחנו אוחזים? ובני זבולון סרד ואלון ויחליאל. כמה? ארבע. כמה זה ביחד? מישהו צעק פה משהו, ער ועונן, מי זה היה פה? אני לא נכנסים בחשבון. אתה? איך הם בחשבון? איך הם בחשבון? הם מתו. איך הם בחשבון? אבאלה, ער ועונן בחשבון? איך הם יורדים בחשבון? כתוב כל אלה שבאו מצרימה. הם באו למצרים? אז הם לא באו. אז הם בחשבון? לא בחשבון. אז כמה יש לך שיגיעו למצרים? 31. מה? למה? אם אתה יש לך 33, הורדת ער ועונן, אז יש לך בג במערכת. כמה התורה אומרת, כמה יש לך פה? 33. אז חסר לך 2. ב-69 חסר לך 1-70. ב-33 חסר לך 2. לא, אז מה הולך כאן? כל מספר שאתה נוגע ביד, לא נתפס. לא נתפס. בא רשי הקדוש, עשה לנו חשבון. אומר רשי, 33, אבל כשאתה סופר אותם, יש 32. רשי מצא עוד אחד. הוצאנו ער ועונן, יש לנו 31. עכשיו באים שתיים, רשי לא, חסר לך רק אחד. מה, איפה רשי מצא עוד אחד? רשי מכניס את דינה. דינה נכנסת בתוכו, בתוך החשבון. אז כמה יש לך? 32. נו, אז חסר לך אחד. נו, את מי מצרפים? אומר רשי, כאן מכניסים את יוכבד. שיוכבד ילדה אותה ללוי במצרים. לידתה במצרים ואין הורתה במצרים. אז מוסיפים את יוכבד. במפורט יוסף. עכשיו יש 33? יש. יופי. אז עכשיו יש לך 33. ועוד 16. ועוד 14. ועוד 7. כמה יש לך? 70. אז הכל מסדר טוב מאוד. יפה מאוד. באור החיים הקדוש אומר, סליחה, יוכבד, בת כמה הייתה הילדה? בת כמה הייתה? בת יום. אתה סופר בן אדם בן יום? עד 30 יום הוא לא בן אדם בכלל. יש לו דין של נפל. נכון? מי מסופר פחות מ-30 יום של אור החיים הקדוש? נולדה, אומר, אני יודע נולדה. אני לא חולק, נולדה, זה בסדר, זה גמרא. אבל אני רוצה לשאול אותך, אם אתה רוצה להגיד נולדה, אני שמח מאוד שנולדה, מזל טוב. במניין אתה לא יכול להכניס אותה. לא סופרים בן אדם בן יום, לא סופרים אותו. לא סופרים. אז איך אתה מחליטו לחשבון, שאולו החיים הקדוש? רשי הקדוש אומר, מחליטים לחשבון, זה גמרא. הוא אומר, אני לא מבין. הוא פחות מ-30 יום. מה? לא, לא. משה ודוד מתו. אתה אומר, בימות, משה ודוד.
אתה לא אומר ביום את משה, ביום את דוד. אתה אומר ביום את שניהם מתו. טוב, רבותיי, מה? את מי? אסנת לא בחשבון הרב. למה? כיוון שהיא לא בחשבון. לא מכניסים נשים נשואות בחשבון. גם סרח בת אשר היא בחשבון, היא לא נשואה. אז כל הנשים היא בחשבון. סרח בת אשר מופיעה בחשבון. מה? דינה הייתה רווקה. מה? כן, היא התחתנה, אבל מתי שסופרים אותה פה בכניסה למצרים היא הייתה. חוץ מזה שהיא בת. היא בת. יוכבת היא נכדה. סרח בת אשר היא נכדה. זאת בת, דינה נחשבת כבת ממש. היא יוצא ירחו של יעקב ממש. טוב, רבותיי, הבאתי את זה רק פשוט כדי להסביר שיש כאן איזשהו סיפור מאחורי המספרים. גם אסנת היא נחשבת בת. אסנת לא נחשבת בת, היא נכדה. היא נכדה, וחוץ מזה שהיא נכדה, גם חלק ממנה שייך לשכם בן חמור בכלל. אסנת, אני מדבר על אסנת. אסנת היא נכדה, היא לא בת, היא הרי בת של דינה. היא נכדה של יעקב, וחצי גם נכדה של שכם בן חמור. אז ודאי שלא סופרים אותה. ודאי שלא סופרים, יעקב גירש אותה מהבית בכלל. טוב, רבותיי, בא כאן הספר רשב"ם, הפשטן, ואומר רבותיי, צריך ללמוד את הפרשה הזאת בצורה אחרת לגמרי, בלי יוכבת בכלל. מה קרה? אומר רשב"ם פשוט מאוד. כשהתורה מתחילה את הספירה, אומרת התורה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו, מכניסים לחשבון הזה גם את יעקב בתוך החשבון. ולכן אומר האור החיים, אומר הרשב"ם, יעקב מחשבון השבעים, כמו שנאמר, כנפש בניו ובנותיו של יעקב ולאה, 33. רש"י כותב לך, כשסופר אותם אתה מוצא 32. למה? כי ער ועונן לא נכנסים לחשבון, עד יש לך 31. ודינה נכנסת לחשבון, מי מכניסים חוץ מדינה? את יעקב אבינו. על פי זה אתה לא צריך להגיע לשאלה של אור החיים הקדוש, הרי יוכבת בת יום, אתה לא מונה אישה בת יום. אישה בת יום היא נפל, אתה לא מונה אותה. אז לכן אומר פשוט מאוד, מכניסים את יעקב. אומר אור החיים הקדוש, מה אומר אור החיים הקדוש? אומר סליחה, הרשב"ם, בוא תראה בסוף הפרשה, שהתורה מכניסה את כל המספר, אומרת התורה. כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה יוצא ירחו. מה זה יוצא ירחו? ילדים שלו, מי הם ילדים שלו? 66. איפה הוא? הוא לא ילד של עצמו. 67 זה עם יעקב אבינו. ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים, אתה מוסיף על 66 עוד 3, כמה יש לך? 69. כל הנפש לבית יעקב הבא מצרים ה-70, יחד עם יעקב אבינו שהגיע למצרים המספר 70. אומר הרשב"ם, הבאים מצרים הכל נפש 66, כי יעקב שהוא מחשבון של 33 אליה, אינו נכלל בכלל יוצא ירחו. כי יוצא ירחו לא היום כי 69. מי זה? 66 ועוד 3 יוסף ושתי הבנים שלו. וכך אמר משה, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, שיעקב ובניו היו 70. עד כאן ספר רשב"ם, מכניסים את יעקב אבינו בחשבון. טוב, רבותיי, שואלים, מה? מה, מה? למה דווקא יעקב נמצא אצל לאה? כיוון שהיא הראשונה שהוא התחתן איתה, שם הוא נכנס. הוא הראשון שהוא ניסה, מה? הם לא נכנסו למצרים, אתה לא יכול למנות אותם. התורה מספרת לך מה נולדו לו, הם מתו, הם לא באו מצרים, התורה מונה מי בא למצרים. שמה? הם לא באו למצרים, ער ועונן לא נכנסו למצרים. אין לך, הם מתו, הם לא נכנסו למצרים. התורה... פה, בפרשה שלנו. לא, אבל בויגש הופיע ער ועונן? כן, הנה, אומרת התורה, כן. בבני יהודה, ובני יהודה, ער ועונן, ושאלה. אומרת התורה, וימת ער ועונן בארץ כנען, הם מתו, והיו בני פרץ, חסרון וחמול, אז לא מכניסים אותם. רק רוצה להבין, מכניסים כאן את הנכדים, בגלל שער ועונן מתו. לכן התורה מכניסה את פרץ וזרח. מכניסים את יוסף בבנים שלו, והם היו במצרים. כתוב 70 נפש. נכון. אז לכן אומרת התורה, תקרא את הפסוק. לכן אמרנו, תיקח חומש, תקרא את הפסוק. אומרת התורה, כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה, 66. למצרים הגיעו 66. עם יעקב זה 77.
ובני יוסף אשר יולד לו במצרים מצטרף למספר הזה. התורה מדגישה בדיוק. טוב, עד כאן הדברים, דבר נפלא ביותר. רבותיי, הרשב"ם גם ידע שיוכבד נולדה. בוודאי שיש המכניסים את יוכבד בחשבון, ותכף אנחנו נראה, למרות השאלה שיוכבד בת יום. עד כדי כך שהשאלה היא בכלל לא שאלה. הרוחיים שואל את השאלה והשאלה היא נכונה. אבל חז"ל במדרש אומרים ששבט לוי מונים אותם בבטן בכלל. אומר המדרש, אני מקריא לכם מדרש פרשת צדיק דלת עוטט. רב לוי בשם רבי שמואל בר נחמן, למוד השבט הזה, אומר המדרש, להיות מונה עד שהוא במאי אמו. אמר רב ברכיה, כשרף הזה שאינו מספיק לצאת עד שמספיגים אותו. אומר המתנות כהונה, שרף הנוטף מעצי הכתף, מיד בצאתו מן העץ מקבלים אותו בספוג וסופגים אותו כדי שלא לאבד שום טיפה ממנו. שבט לוי עוד סופרים אותו בבטן, יש בהיריון כבר סופרים אותו. פירוש הדבר, אתה שואל אותי על נפל? שבט לוי סופרים בבטן, עוד לפני שהוא נולד סופרים אותו. נו, אז אור החיים הקדוש שואל שאלה, שאלה נפלאה, אבל אני אומר לך מדרש, שבט לוי סופרים בבטן בכלל. טוב. נו, אבל אתה לא צריך. על פי אם אתה אומר שיעקב נכנס בחשבון, אתה לא צריך את זה. אם אתה רוצה דווקא יוצא ירחו, יוצא ירחו זה לא יעקב אבינו, אתה מצרף את יוכבד. בא המדרש ואומר דבר נפלא ביותר. אתה יודע מי הצטרף למספר? למספר הזה הצטרף הקדוש ברוך הוא. היה 69, חסר לך אחד, הקדוש ברוך הוא הצטרף. איפה זה כתוב? פרקי דרבי אליעזר פרק למתת. כשבאו לגבול מצרים נתייחסו כל הזכרים 66, ויוסף ושתי בניו 70, חסר אחת. לכתיב ב-70 נפש שחצו עבודיך מצרימה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נכנס עמהם במניין, ועלו למספר 70, לקיים מה שנאמר, אנוכי ארד עמך מצרימה. אומר הפרקי דרבי אליעזר, וכשעלו ממצרים, כמה הם היו? אומרת התורה, הם יצאו כ-600,000. מה זה כ-600,000? כמה חסר? אומר הפרקי דרבי אליעזר, אחד. הם היו 60 ריבו, חסר אחד, כ-600. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נכנס עמהם בחשבון, והיו 60 ריבו. לקיים מה שנאמר, ואנוכי אהלך גם עלו, אני יורד איתך ומצטרף ל-70, אני יורד איתך ב-70, ועולה איתך ב-60 ריבו, חסר אחד, הקדוש ברוך הוא נכנס במניין. בא רבנו בחיי, בפרשת בעלותך, שם כתוב, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו. אומר רבינו בחיי, 600,000 רגלי, אתה יודע איך המספר של 600,000 רגלי? אם אנוכי בקרבו, אם אני בתוך המספר, זה 600,000. אם חסר אחד, זה 599,999. המספר של 600,000 רק אם אנוכי בקרבו, אז הקדוש ברוך הוא נכנס בתוך המניין. טוב, רבותיי, דבר נפלא. בא צרור המור, ושואל שאלה עצומה. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא נכנס בתוכו, איפה הוא נכנס? הרי במספר של בני בלהה יש לך 7, במספר של בני זלפה יש לך 16, במניין של בני רחל יש לך 14, שם לא חסר שום דבר. איפה יש לך אחד מיותר? בבני לאה, למה? כי ספרנו אותם, יש לך בלי ער ועונן 32, אם אתה מצרף את דינה יש לך 32, אם היה לך בלי ער ועונן 31, אם אתה מצרף את דינה 32, אז שם יש לך אחד פנוי. שואל הצרור המור, ולמה הוא נכנס כאן? כאן חסר אחד. למה אתה מכניס אותו בבני לאה? אומר הספר צרור המור, אמר רבי אליעזר, יש לו מדרש. למה נכנס הקדוש ברוך הוא אצל בני לאה? אתה יודע למה? לפי שאין השכינה שורה אלא בתוך שבט לוי, שנאמר עיניי בנאמני ארץ שכולם היו צדיקים. איפה היה שבט לוי? שבט לוי היה אצל לאה, אז שם הקדוש ברוך הוא נכנס. כי השראת השכינה אצל שבט לוי, הם היו עובדי המשכן, 22,000, אלה היו במילה השם אליי, ושם נכנס המספר. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים שכותב הספר צרור המור. אז למדנו דבר נוסף, או יעקב, או יוכבד, שעל פי הספר אור החיים הקדוש לא יכול להיות שלא סופרים אותה, או הקדוש ברוך הוא. שואל אור החיים הקדוש, מה? הקדוש ברוך הוא ירד למצרים? למקום הטומאה הזאת הקדוש ברוך הוא ירד? אתה רואה במכת ברד, שמשה רבינו אומר לפרעה, אני לא יכול פה להתפלל. למה? כצאתי את העיר אפרוס כפיי אל השם.
למה? קולות יחדנו ברד לא יהיה עוד. למה הוא לא יכול להתפלל? אומר רש"י, אתה יודע למה הוא לא יכול להתפלל? כי כל המקום הזה מלא גילולים, ולא הייתה שכינה שם, כך כותב רש"י. אז אין שכינה, מה אתה אומר לי ששכינה ירדה למצרים? כך שואל אור החיים הקדוש. ואולי דברי השם היינו על דרך אומרו, אמו אנוכי בצרה, שרמז לו כביכול לסבול איתו הצרה, והוא אמרו, אנוכי ירד עמך מצרים, הפירוש מיצר, וכמו שמצינו שנגלה הקדוש ברוך הוא למשה בסנה, להראותו כי שוכן בסנה, מקום קוצים להיות לצד צער ישראל, ולעולם לא ירדה שכינה למצרים מקום מתונף. אור החיים, השוכן איתם בתוך תומותם, כן? אבל אומר למצרים, הוא לא ירד. אבל ראיתי, אומר אור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא כן נמצא עמהם. כתוב במדרש, במדבר הבא פרשה זין, גלו למצרים שכינה עמהם, וכן אמרו והשתחו ישראל על ראש המיטה. למה הוא השתחווה? לשכינה, אז השכינה הייתה שם. ועוד אמרו ששכינה השלימה מניין השבעים, שירדו למצרים. כי בפרטם אתה מוצא רק 69, משמע שהשכינה ירדה למצרים ביחד עם זה 70. אומר החיים הקדוש, אכן אזכילך, כי הדרגות של אור השכינה רבים הם. הלא תמצא משנה באבות, 10 שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. ואפילו 2 שעוסקים בתורה, שכינה. אפילו 1 שעוסק בשכינה. ואיתה בתנחום עשו פרשת תצווה, שלא ירדה שכינה רק אחר שעשו את המשכן. ואחרי כמה הכנות לעשיית המשכן, ושם נאמר, הוא כבוד השם, מלא את המשכן, משמע שלא היה בו קודם, ורק זה לא כיוצא בו, אפילו אלה שעוסקים בתורה, זה לא כמו השראת השכינה בתוך המשכן, אלא ישנם כמה וכמה דרגות להשראת השכינה, בסוד כי גבוה מעל גבוה שומר, והתרבה האור בהשראתו, כפי בחינת הסובב השראת השכינה, וצאו למד השראת השכינה בהר סיני, ולמטה מנו השראתו בבית המקדש, ולמטה מנו השראת השכינה על הנביא, ובית כנסת ובית מדרש, ועשרה שעוסקים בתורה, ולמטה בהדרגת המניין. אומר אור החיים, ובזה נתיישבו דבריהם, כי לא ירדה שכינה אלא בחינת שהיא בחינת אור גבוה, אלא ירדה שכינה משהו קטן, כמו שנאמר, 10 שיושבים ועוסקים בתורה, זה השכינה של ירדה, אבל לא הכל ירד למצרים. אומר אור החיים הקדוש, אני אביא לך ראיה, שהקדוש ברוך הוא היה איתם במצרים. כתוב בפסוק, אנוכי אעלך גם עלו, וזה מה שנאמר, אנוכי, אני אעלה, אני האחרון שיוצא ממצרים. והכיתי את מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני הוא ולא אחר. סימן שהקדוש ברוך הוא היה שם במצרים ושהה איתם, אבל ודאי שלא באור הגדול. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. בא כלי יקר ואומר פשט נפלא ביותר, כי אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי עלך גם עלו. אומר הכלי יקר, דע לך שהקדוש ברוך הוא מבטיח ליעקבינו שהוא יורד איתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יורד ראשון אתה אחריי, וכשעולים אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יוצא ראשון ואני אחרון. משל למה הדבר דומה? אומר הכלי יקר, משל לאדם שצריך לעבור נהר שוצף וגואש, אבל הוא לא יודע לשחות, הוא לא למד, אז עוד לא היה קייטנות, לא למדו שחייה, הוא יודע רק לשבת במים, לדפוק עליהם, לעשות ארמון בחול, הוא לא יודע לשחות, נו, הוא צריך עבר לעבור את הנהר, מה הוא עושה? יש אחד שהוא שחיין מקצועי, הוא עושה כל היום בריכות אולימפיות, הנה צריך, הוא יודע לעשות בתוך המים את העבודה, הוא אומר לו, אבוני, בוא, אני נכנס למים, אתה עליי, עליי, ואנחנו עוברים. שואל הכלי יקר, מי נכנס ראשון למים? זה שלא יודע לשחות או זה שיודע לשחות? יש יודע. מה הוא אומר לו? אני נכנס, ינקל, אתה מגיע למים, אתה עולה על הגב שלי, מכניס הגרון, ואתה לא זז, אל תעשה לי עם הרגליים, אל תעשה עם הידיים. תזוז ככה, תהיה על הגב שלי, אל תזוז. אני עובד, אתה לא מתערב, הבנת? רק תרים הראש, כל הזמן תיקח מים. אני עושה את העבודה. אומר הכלי יקר, אמר הקדוש ברוך הוא, אני יורד מצרים, אני ראשון, אתה אחריי, אתה על הגב שלי, אנוכי ארד עמך מצרים, אני יורד ראשון. כשיוצאים, שואל הכלי יקר, יוצאים מהמים, מי יוצא ראשון? זה שיודע לשחות או זה שלא יודע לשחות? זה שלא יודע, למה? אחרת הוא יצבא. אז מי יוצא ראשון? מגיע השחיין, נעמד על הגדה של הנהר, אומר לו, ינקל הרוב, רד, אני אחריך, הוא יורד ראשון. אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי ירד עמך מצרימה, אתה על הגב שלי, אני ראשון, אתה קפוץ עליי. ואנוכי עלך גם עלו, אתה יוצא ראשון, אני אחריך, שלא תטבע לי שם במצרים. פ.
פירוש הדבר, הבטחה של הקדוש ברוך הוא, שהוא כל הזמן איתנו. עד כאן דברי הכלי יקר בסייעתא דשמיא. אם ככה, בא המשך חוכמה ושואל שאלה עצומה. אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי הלכה גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. שואל הספר משך חוכמה, אומר, אני לא מבין. היה צריך לכתוב, מה? אנוכי ארד עמך מצרימה, ויוסף ישית ידו על עיניך, ואנוכי הלכה גם עלו. מה זה ישית ידו על עיניך? מה הפירוש הדבר? אנוכי ישית ידו על עיניך. אז כותב כאן הרשב"ם, אתה יודע מה הפירוש הדבר? אומר הרשב"ם, יוסף ידאג לך לכל מה שאתה צריך, זה ישית ידו על עיניך. נקרא את הדברים של הרשב"ם. איפה זה? ויוסף ישית ידו על עיניך, אומר הרשב"ם, על ענייניך וצרכיך ישתדל לעשותם. הוא ידאג לך לכל מה שצריך. יש כאלה שאומרים, יושיט ידו על עיניך, הוא יחסה אותך. בשעה שהאדם נפטר לבית עולמו, אז הבנים שלו מכסים לו את העיניים. נו, אז זה שאמר יוסף. אבל אומר הרשב"ם, הוא יטפל בך. אומר אורח חיים, אומר סליחה, אומר משך חוכמה, אז איך צריך להיות כתוב? אנוכי ארד עמך מצרימה, ויוסף ישית ידו על עיניך, ואנוכי הלכה גם עלו. גם אם אתה אומר שישים לך חול על העיניים, שאני אחזיר אותך, אני אחזיר את הארון שלך, אני אדאג להחזיר את הארון, אין לך מה לדאוג. אומר כאן רשי, ואנוכי הלכה, הבטיחו להיות נקבר בארץ. מי יחסה לך את העיניים? יוסף, אין לך מה לדאוג. בסדר גמור, אבל יוסף צריך להיות באמצע, לא בסוף. אומר המשך חוכמה יסוד נפלא, ואני רוצה ברשותכם לעסוק קצת בעניין הזה, וללמוד ממנו יסוד נפלא. אין חולק שהקדוש ברוך הוא ירד איתם למצרים. אין חולק שיעקב ירד איתם למצרים. אין חולק שיוכבת נולדה בין החומות. אין חולק. השאלה מי מצטרף לחשבון השבעים. האם יעקב מצטרף ל-33, או יוכבת מצטרפת ל-33, או שהקדוש ברוך הוא מצטרף ל-33. מה המסר עבורנו? כותב אור החיים הקדוש, שמצרים זה לאו דווקא ארץ. מצרים זה מצב של יהודי. יהודי, לכל יהודי יש את המצרים שלו. לכל יהודי יש את המצר שלו. מצרים מה? מצרים שלי הפרטי. אחד בשידוכים, ואחד בפרנסה, ואחד בבריאות, ואחד בחינוך ילדים, ואחד לא מצליח להתחתן, ואחד לא מצליח להתגרש. כל אחד עם התיק שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יעלך גם עלו. הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב בשם חיבה. יעקב, יעקב, למה? יעקב, אני לא מדבר רק אליך. אני מדבר לכל הילדים שלך, שבמהלך הדורות יצטרכו לעבור ניסיונות של ירידה למצרים. ושהם יורדים למצרים, למצר הפרטי, לא תמיד המספרים מסתדרים. אתה לא מסתדר לך החשבונות. אומר, רגע, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מהחיים שלי? המספרים לא נתחברים. חסר לי אחד, יש לי ספר אחד, משהו לא עובד. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אני באחורי המספרים. חסר לך אחד, אני פה. בכל מצב שמשהו לא מסתדר לך, תדע שאני שם נמצא שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, אנוכי הלכה גם עלו. אני יורד איתך לצרה, ואני חוזר איתך מהצרה. אין לך מה לדאוג. אומר הספר אמונת איתך, ההבדל בין גולה לגאולה, זה אותם אותיות. א', אם אלופו של עולם נמצא איתך, אתה לא בגלות, אתה בגאולה. אתה בגאולה, אתה נמצא בגלות, אבל אנוכי ירד איתך, אני יורד איתך לגלות. אם הקדוש ברוך הוא, כאשר יישא עומד את היונק, אתה נמצא בשרה, אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, אתה דואג, הוא מחזיק אותך. ראית פעם תינוק מפחד שהוא בידיים של אמא שלו? מתי הוא מפחד? שהוא על הרצפה. אמא שלך פה אומר, מה אתה פחד? אומר הקדוש ברוך הוא, אני יורד איתך ביחד, אין לך מה לדאוג. אני איתך. משהו במספר לא מסתדר לך, אל תדאג. אני מאחורי המספרים. אני משלים ל-70, אני משלים ל-33. מה לא מסתדר לך, אני שם. וזה היסוד הגדול שכתוב כאן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נמצא ויוכבת נמצאת. יוכבת שואל אור החיים הקדוש, מי סופר אותה? היא בת יום. לא סופרים בת יום. יוכבת היא חריגה בעולם שסופרים אותה. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לנו, ברגע שנכנסים בשערי מצרים, הגאולה כבר פה. למה? מי זאת יוכבת?
האמא של משה, האמא של אהרון והאמא של מרים. אתה נכנסת שרה, בין החומות נולדה יוכבת. אומר לך, אין, אתה יורד לשרה, על המקום נמצא כבר הגאולה. שלא תחשוב שאתה יורד לשרה, מי יודע איך יוצא מזה. שהקדוש ברוך הוא מוריד אותך לצרה, איתך ביחד יורד גם הגואל, יוכבת נמצאת. אי בת יום, מי סופר אותה? לא סופרים בת יום. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו שיורדים לגלות, יורדים איתו, והגאולה איתך בפתח. ולכן רבותיי, יוכבת נקראת בשם כבודי. כבודי זה שמו של הקדוש ברוך הוא, היא המייצגת את השכינה. לומר לך שאתה יורד לתוך הגלות, הקדוש ברוך הוא ביחד איתך, ואיתך יורד את הגאולה. רבותיי, גאולת מצרים, אומרים חז"ל, הגאולה הזאת היא בפה. למה הגאולה הזאת היא בפה, אומרים חז"ל? פקוד, פקדתי, פקוד, יפקוד. והשם פקד את שרה כאשר אמר. שואל השלה הקדוש, למה קוראים לזה פקד? פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי. כותב השלה הקדוש, פקוד, זה המילה שבאה לפני צרה. האות שלפני צדיק, פי. האות שבאה לפני ריש, קוף. האות שבאה לפני ה', דלת. לומר לך, שעוד לפני שבאה הצרה, הגאולה נמצאת. לומר לך, עוד לפני הצרה, יש את הגאולה. לומר לבן אדם שהפרשה הזאת, פרשת ויגש, שעוסקת בירידת יעקב למצרים, תחילת הגלויות של עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, המספר לא מסתדר לכם. תדעו לכם שבמהלך החיים לא הכל מסתדר. אומר המשך חוכמה, ועכשיו הגענו למשך חוכמה, אמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי גאלך גם עלו, אבל תדע לך שבאמצע יכול להיות מצב של יוסף ישית ידו על עיניך. יהיה לך מצב שלך חושך בעיניים, ואתה תשאל איפה הקדוש ברוך הוא? למה הוא לא בא? אתה תשאל למה יש חושך? ויוסף ישית ידו על עיניך, יש לך חושך מול העיניים. ואתה שואל, בחושך הקדוש ברוך הוא נמצא? מה התשובה? אומר הקדוש ברוך הוא, ויוסף ישית ידו על עיניך. תמיד יעמוד מול העיניים שלך הסיפור של יוסף. כשהורידו את יוסף למצרים ומכרו אותו, מה חשבת? מה חשבת? למה הראותם לי לומר לאיש שיש לכם אבו אח? למה גיליתם לו? מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה אומר למה הראותם? אני עושה לך רע? אני עוסק בלהמליך בנך למלך, ואתה אומר למה הראותם לי? חז"ל אומרים, היה יעקב צריך לרדת למצרים במה? בשלשלאות של ברזל. כל האיסורים של ה-22 שנה זה מתנה, לעומת ירידה בשלשלאות של ברזל. אנחנו לא מבינים מה זה בשלשלאות של ברזל. אתה אומר למה הראות? אתה אומר למה הראות? יוסף ישית ידו על עיניך. יהיו לך תקופות שלא תבין, חושך. אתה לא מבין מה הולך. למה השידוך לא הולך? שום דבר לא הולך בשידוכים. למה פרנסה לא הולך? למה בריאות לא הולך? למה הבן שלי ככה והבת שלי ככה? ולמה פרנסה איפה שאני שם? הכל נופל. הכל נופל, הקדוש ברוך הוא בנפילה איתך ביחד. אנוכי נופל איתך ביחד, ואנוכי עלך גם עלו. אני אוריד אותך ואני אעלה אותך. אומר השם ישמואל, וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו. מה הוא נהנה? עגלות, מה זה? עגלות, אומר השם ישמואל, מלשון גלגל. כשאתה נמצא למטה, בסוף הגלגל מגיע למעלה. העולם מסתובב, אתה לא תישאר למטה, הכל חוזר בחזרה. ולכן רבותיי, היסוד הגדול של הימים האלה, נכנסנו לחודש טבת, כידוע לכולם, החודש טבת הוא החודש הכי חשוך בשנה. ובפרשה הזאת קוראים על החושך הכי גדול. יעקב אבינו יורד למצרים והוא פוחד לרדת למצרים. מי יודע מה יהיה עם הילדים שלו? הוא פוחד. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני איתך, אל תדאג. אני איתך, אני אחזיר אותך, אני ארד איתך ביחד לתוך החושך. ואנוכי עלך גם עלו. וזה המסר שהקדוש ברוך הוא העביר לדורות בפרשה הזאת. לכל יהודי המיצר הפרטי שלו, לכל יהודי הקדוש ברוך הוא איתו, וכשהוא יורד הגאולה נמצאת. אנחנו לא יודעים, לפעמים זה חושך, אבל תדע שיוסף ישית ידו על עיניך. כשיהיה לך חושך בעיניים, אדם אומר קריאת שמע, מה הוא עושה? שם את היד שלו על העיניים. למה? אני לא מבין, אבל תדע, כשיעקב אבינו נפגש עם יוסף, מה הוא אמר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. למה? אומרים המפרשים, אמר יעקב פעמים
שראיתי אלוקים, פעמים שראיתי הוויה, פעם ראיתי כמה הקדוש ברוך הוא מיטיב איתי, פעם ראיתי כמה הקדוש ברוך הוא כביכול נוהג איתי במידת הדין אלוקים. עכשיו שאני נפגש עם יוסף שהוא מלך, עכשיו אני מבין שגם האלוקים וגם ההוויה, הכל משורש אחד. מה השורש? השם אחד, הכל שייך למידת הרחמים. ולכן, כשאנחנו נכנסים לשבוע הבא, היום שבו הקדוש ברוך הוא יושב לדון, האם ייבנה בית המקדש מחדש, כמו שכותב לנו החתם סופר, שצום עשירי בטבת הוא הצום שבו הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו, ודן ייבנה בית המקדש. למה? אומר החתם סופר, שלכן התענית הזאת דוחה שבת. למה היא דוחה שבת? כשיטתו של אבו דרהם. כי התענית הזאת, הקדוש ברוך הוא קובע מה יהיה בשנה הבאה, אם בשנת תשע"ט בעזרת השם ייבנה בית המקדש. נכנסים לצום הגדול הזה של יום עשרה בטבת, צום קצר מאוד. כמה הצום הזה? 12 שעות, מ-5 בבוקר עד 5 בערב, או קצת לפני זה, 4:45 אני חושב, עלות השחר, עד 5:15. יש בני אדם שביום שלם לא אוכלים כלום, אדם עובד בעבודה מסוימת, יכול לעבור עליו יום שלם, בלי לאכול כלום, אם הוא לא עובד בהסתדרות, שם אוכלים כל 4 שעות, כמו באינקובטור. אבל באופן עקרוני, שבן אדם עובד עבודה, אז יכול לעבור עליו 12 שעות, לא אוכל שום דבר. מגיע הצום הזה שהוא צום קצר מאוד, אבל הוא צום משמעותי מאוד. רבותיי, כתוב בחז"ל, בית ראשון נחרב, באבון עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים. בית שני נחרב, באבון שנאת חינם. מתי הוא ייבנה? כמו שאומר רבי מלך מליז'נסק, תן בנו, שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו ולא חסרונן. נרבה באהבת חינם, נדע שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל עת ובכל שעה, והכל יהפך לטובה, ונזכה בעזרת השם, בקרוב ממש, לבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.